אמן, יעמוד. אני ראיתי שאני דומה לו שתי טיפות מים. שדד את הבנק? עדכון בחירות, מפלגות חדשות רבות השתתפו במערכת הבחירות הקרובה. כתבנו חיים פלטה מציין כי מבין המפלגות החדשות סיכויים טובים במיוחד לתנועה הלאומית לשינוע בראשות איש הצפרדע לשעבר מרדכי פלטה, מי שגם היה אורחו של הירחון, עולם הראשן. חוץ מזה, מה קורה? ארז, תראה, איזה הפסקת חשמל איומה בכל הארץ, ורק גנרטור קטן מאיר את פינתנו האהובה מכנסי וידאו. מה אתה אומר? יש לי גם בטריה במכנסיים, שים לב. מה אתה מדבר? ובכן, אנחנו בפינתנו מכנסי וידאו שגאה להציג את כתובתה על המרקע עכשיו. בואו נדבר שנייה על הפרסים. ציינו גם את גילכם. גילכם. אנחנו צריכים לדעת את זה בשביל איזשהו מחקר שאנחנו עורכים. ובכן, מה הם הפרסים? הפרסים הם מעין מתת, מתת חינם, הנובעת מלב הנותן, מגיעה... קלטות העולם הערב. כמובן שאין צורך לעשות... וחטיפי העולם הערב. והשואלת שלנו היום היא ליאת מחיפה. שלום ליאת. שלום. מה שלומך? טוב מאוד. מה השאלה שלך? איך נולד ניגון חסידי? שנאמר וילכו ההולכים בדרך וכל היושבים ידומו. אמן, יעמוד. כן, איש התורח, אחיין שלי בישיבת אור פרקס, תלמיד חכם גדול, גדול בתורה. אני מבקש, תודה לו איזה עלייה, אה? הוא תורא משהו לבית כנסת? מתי? נו, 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 אז קדימה, בבקשה. יעמוד, מה שמו? רבי שלמה בן יוסף. רבי שלמה בן יוסף, בן דוד, בן יעקב, בן שאול. די! בעבור שנדב, כמה? חי שקלים. חי אלפים שקלים לבית כנסת. חי אלפים שקלים לבית כנסת. יזכה לברכה בכל מעשה ידיו, יבורך הוא בביתו, ישכון בשלום, בחסד וברחמים. בבקשה, בבקשה. ערב טוב. מה? בסדר, גדול בתורה, זה בסדר. בבקשה. וילך יאשיהו אל המדיינית, וישאל אותה לשמה. ותאמר לו, ויאמר לה, בתיה, בתיה, מה ענייני? מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? השבוע אנחנו פרשת בתיה, לא? בתיה, אני על הפנים. אני לא מוכן. בתיה, בתיה, מה ענייני? לא, רבותיי, לא. עד כאן. אני מצטער, תיסי, אני פשוט, יש לי פה בעיה, נו, אני מבקש. מה אתה צריך? מה, רודפים אחריך? כן, בערך, נו, תיסי. מה זה, שדד את הבנק? זה בכלל מצחיק. העולם הערב את מכירה? לא. זו תוכנית טלוויזיה, ואני עכשיו בורח ממנה. תוכנית טלוויזיה רודפת אחריך? זה לא מצחיק. את יודעת מה הם עושים שם לאנשים? את יודעת מה? דברים איומים, את יודעת שמאה תוכניות הם הכריחו אותי לעשות? מה זאת אומרת הכריחו? יכולת לקחת את הזוג רגליים ולברוח. כן, יכולתי. אנחנו סגורים שם בתוך כלובים באולפן. בתוך כלובים. כן. תעשי לי טובה, תיסי. בסדר. אברי, כן? זה שעשיתי את התוכנית? את אברי אני מכירה. ניסה לברוח. הוא התחבא במבנה נטוש באמצע מדבר יהודה, בשדה מוקשים, והם עצרו אותו תוך שעתיים. איך? לא יודע איך. לוויינים, מרגלים, לא יודע איך. תסעי. היום, למה? הוא חיה יותר מטורפת מהם, הם שטפו לו את המוח. הוא נהיה פסיכי לגמרי. הוא יותר גרוע מהם. תסעי, בבקשה! מה אתה מתכוון לעשות? לא יודע. חשבתי לפנות למשטרה, אבל היא עובדת איתם בטוח. מה, אתה לא קצת מגזים? לא, אני לא מגזים. אף אחד לא יאמין לסיפור על זה. אני יודע שלא, זו הבעיה, אני יודע. באמת, בוא נאמר שם. מה זאת אומרת, אין לי באמת שם? רגע. לא, רגע, לאן את נוסעת? מה? אתה לא באמת חשבת שתצליח.
בוא, יש את המערכון שזה הכי נוי לעשות עכשיו, מה אחרי זה שתתחמק, אה? בוא, נראה אותך עכשיו לא מגיש את המערכון הזה, בוא. ערב טוב, ברוכים הבאים לתחרות המסורתית, השנתית, של האיש הדומה ביותר לצחי נוי. מאות אלפי אנשים הציגו את מעמדותם, רק ארבעה הגיעו לשלב הגמר. בואו ונכיר את מועמד מספר אחת, שלום לוי מנס ציונה, בבקשה. שלום, שלום. כן, מה עושה אותך דומה ביותר לצחי נוי? תראה, אני מבחינת החיצוניות לא כל כך דומה לו. בהחלט לא. כן, אבל אני אוהב כמוהו את החיים, חוץ מזה אני מעריץ של הסדרה אקסמו לימון. יופי. ובמיוחד את יודלה. יופי. יודלה כפרה, אשתי משוגעת עליך, יודלה. תודה רבה לך, שלום לוי. קבלו עכשיו, גבירותיי ורבותיי, את מועמד מספר 2, שרגה פסחוביץ' מבת ים. בבקשה, שרגה, בוא אלינו. מועמד מספר 2 בתחרות האיש הדומה ביותר, לצחי נוי, שלום שרגה. שרגה. במה אתה דומה ביותר לצחי נוי? אני, יש לי ראש טוב, אני עושה קטעים, החבר'ה מתים עליי. חוץ מזה, יש לנו אותו צבע שיער. והיה ותזכה בתחרות, מה תעשה? אני אסע בעולם, ואני אקדם את השלום ואת ההבנה בין אנשים, אני אעשה פאבליק ריליישן. תודה רבה לשרגה, ועכשיו אנחנו עוברים את מועמד מספר 3. גבירותיי ורבותיי, קבלו את גיורא קרובי מאתלית. שלום גיורא. במה אתה דומה יותר לצחי נוי מאשר כל היתר? תראה, פעם פגשתי צחי ברחוב, הוא הסתכל עליי ככה. איך? ככה, ככה, הוא הסתכל אליי, ולפי המבט שלו, אני ראיתי שאני דומה לו שתי טיפות מים. כל הכבוד, כל הכבוד, תודה רבה לך, ואתה יכול לעמוד במקומך, ואנחנו נקדם לפה עכשיו את המועמד הרביעי והאחרון, אברהם מירושלים, בבקשה, קבלו אותו. שלום אברהם. שלום. דמיון באמת, רמתה ובן צחי מדהים. תראה, אני הולך ברחוב, אנשים קוראים לי צחי, החברים שלי קוראים לי כבר צחי, בכל מקום קוראים לי צחי, אז חשבתי, אני אבוא לפה, ואולי אני אביא תמונה של צחי גם הביתה, שיהיה לי תמונה של עצמי. כן, תמונה של צחי, זה הפרס הראשון, אברהם, אתה יכול לעמוד במקומך, אלה ארבעת המועמדים, גבירותיי ורבותיי, המתח רב, השופטים ראו את כל הארבעה, ועכשיו הגיע זמן השיפוט. שובו אלינו מיד לאחר הפסקה עם תוצאות התחרות. ערב טוב, חדשות העולם הערב. שביתת המאפרות בטלוויזיה נכנסת ליומה השביעי. בשלב זה השידורים נמשכים כרגיל. ברוכים הבאים לשלב השני בתחרות, תחרות האיש הדומה ביותר לצחי נוי. והפתק עם החלטת השופטים, והזוכה הוא אברהם ירושלים. יש! יש! ואני מזמין את צחי נוי האמיתי אל הבמה לתת לאברהם את הפרס תמונתו. צחי נוי, בבקשה. מזל טוב. תודה רבה, צחי, אני מעריץ גדול שלך, תודה רבה. תודה. תודה רבה. יש, יש אלוהים, יש. אברהם, אני רוצה לבקש ממך טובה קטנה. הכל, צחי, בשבילך אני עושה הכל. יש לי איזה עניין הערב, ואני לא רוצה שאשתי תדע. אכפת לך ללכת במקומי הביתה ואני אחליף אותך יותר מאוחר? צחי, זה בשבילי כבוד ענק. תשמע, תעשה לי טובה גדולה מאוד. תודה רבה. תודה רבה, ענק להכיר אותך. גם אותך, צחי, גם אותך. תודה רבה. רותי? היי צחי! נו, איך היה היום שלך? בסדר גמור, רק הייתה לי את התחרות הזאת. עוד פעם ההתחרות הזאת. שימה לך התחרות הזאת כל שנה. כסף? כסף, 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 כסף. צחי! מה עשית על השיער שלך? נחמן? כל הזמן אוכלים בוקש, נגמר השיר המטיפה של העולם ההר. תתראות.